שלום לכם, שמי יוסי ואני מתמחה בנושא של פורמולות סיניות מדור מתקדם. רציתי לספר לכם מעט פה, כאשר אני צועד על גדות הירקון, מהם הפורמולות האלה בדיוק. ובכן, מכון, קונצרן סיני יותר נכון, גדול שנמצא בדרום סין, פיתח מספר פורמולות באמצעות המכון לפיתוח הטכנולוגי שנמצא בבעלותו, בראשות פרופסור טן יוג'י. פרופסור טן יוג'י היה רופאו האישי של מאו צטונג בהוראת ממשלת סין בזמנו. כמו כן, פרופסור טן יוג'י הוא גם רופא לרפואה מערבית, רופא עיניים, אופטלמולוג מומחה, והוא זה שפיתח את שיטת הניתוח של הקטרקט, והוא מומחה בעל שם עולמי ברפואה סינית. הוא עובד עם צוות מומחים, וביחד הם פיתחו מספר פורמולות סיניות, חלק נוזליות וחלק באות בכמוסות, אשר מטפלות במספר מחלות. אפשר לומר שהפורמולות האלה מטפלות ב-97% מהמחלות הקיימות בכל האנציקלופדיה הרפואית. גם במחלות כאלה שלצערנו לרפואה המערבית אין פתרון. לרפואה המערבית יש הרבה הצלחות והרבה הישגים בהרבה שטחים, בכירורגיה, בטראומה, בפריון, במחקרים וכיוצא בזה. אבל יש מצבים שבהם לרפואה המערבית אין מענה, והפורמולות האלה אכן עושות את העבודה, ועושות את העבודה בהצלחה. ובכן, יש מספר פורמולות עיקריות. פורמולות האלה, עיקר מרכיביהן זה פטריות הקיסר, קורדיספס סיני, ריישי ושיטקה. חשוב זה לא רק הפורמולות, אלא מאיזה מקום הביאו אותם. ובכן, את הפטריות האלה הביאו מהרי טיבט הגבוהים, ממקור ספציפי ששם תנאי האקלים מספיקים ויש לו את התכונות העיקריות. הדבר השני זה הטכנולוגיה הייחודית והחדשנית, טכנולוגיה הייטקית שבה מפיקים מעתה את החומר הפעיל בטמפרטורה של מינוס 150 מעלות צלזיוס, ולכן מפיקים 98% מהחומר הפעיל, מה שבטכנולוגיות המיושנות הצליחו להפיק רק 5-6% מהחומר הפעיל. פורמולות הנוזליות, פורמולה אחת נקראת פואה אורה ליקוויד, שהיא מנקה את הגוף, מזינה אותו ומאזנת את כל המערכות בכל השלבים בעת ובעונה אחת, והיא בעצם מאזנת אותנו. לרפואה סינית אין מושג מחלות, יש איזון ואי איזון. כשיש אי איזון נוצרות פתולוגיות, כשהגוף מאוזן אין מחלות, הגוף בריא. וזאת הפילוסופיה של הרפואה הסינית, וכך הם פועלים. אוקיי, הפורמולה השנייה היא נקראת סנבה אורה ליקוויד, שהיא עובדת יותר על מחלות יותר קשות יחסית, וגם על הקלות, על עברי רבייה, עברי אגן, כליות, שלפוחית שתן, ריאות וכו' וכו'. אפשר לומר שהפורמולות הנוזליות עובדות ומאזנות את הגוף, מטפלות גם בבעיות קלות וגם בבעיות קשות. קלות לדוגמת שפעת ווירוסים וחיידקים למיניהם, וקשות עד מחלות קשות וכמו סרטן. הפורמולה השלישית נקראת פורמולת לינצ'י, כמוסות לינצ'י. הפורמולות האלה לוקחים כמוסה ביום, והפורמולות האלה עובדות על מערכת העצבים המרכזית ועל מערכת העצבים הפריפרית. כמו כן, הן עוזרות להזרים דם בצורה יותר טובה לעמוד השדרה, לחוליות,
ועל כן הן עוזרות גם במצבים של כאבים מעמוד השדרה. כאבים שלא ברור תמיד מה מקורן. הכמוסות לינצ'י עובדות על מחלות מוחיות, מחלות עצבים, הפרעות קשב וריכוז, התחלה של דמנציה ואלצהיימר, ועוד מספר מחלות שקשורות עם הזיכרון ופעילות מוחית. הכמוסות האלה עושות עבודה מצוינת ומביאות את מערכת העצבים לאיזון וגם להבראה כמובן. אז חבר'ה, עד כאן בינתיים, ונתראה בסרטונים הבאים. אם הסרטון הזה מצא חן ביניכם, הקישו סובסקרייב למעלה ותקבלו עדכונים על סרטונים אחרים. להתראות בינתיים, יוסי.